אחרי כמה שבועות הראשונים כבר היה מקסים סלומון. כששירתתי בצה"ל אני הגעתי למסקנה שגיוס הבנות הוא שטות. יש המון בנות שאין להן מה לעשות, להגיש קפה למפקד. מעט בנות שבאמת היו חשובות ומילאו תפקידים חשובים. אז למה גיוס כללי? לבטל את גיוס הבנות, נפתח את זה למתנדבות עם משכורת טובה, עם מדים יפים, וזהו. אז יום אחד לקחתי את מקסים סלומון, הלכנו לאיזשהו משרד צבאי ביפו, אנחנו לצלם בשביל כתבה שרציתי בה לדרוש לבטל את גיוס הבנות. וכאמור, הצילום והטקסט אצלנו תמיד היה משולב לגמרי. מקסים ידע מה אני רוצה, והוא ביקש במשרד שיתנו לו חיילת יפה בשביל לצלם אותה. לקחו את הציילת הכי יפה, והיא הייתה צריכה להצטלם, אז היא הסתרקה, ומקסים צילם אותה בזמן שהיא מסתרקת. התמונה הזאת הופיעה על חצי עמוד, עם הכותרת משהו כמו האם גיוס הבנות דרוש או משהו כזה. עניין צבאי צריך להגיש לצנזורה, מגיש לצנזורה, תפן לי הצנזור, לא צנזור, דובר צה"ל. היה אנגלי אחד, משהו. אני צריך לדבר איתך באופן דחוף. נפגשנו במלון ריץ פה למטה, והוא אומר, הראיתי את הכתבה לרמטכ"ל, רמטכ"ל יגאל ידין, הוא מתנגד לפרסום. אמרתי, אתה אוסר אותו? אמרתי, לא, אני לא יכול לאסור אותו, לפי תקנת הצנזורה זה לא בר איסור. אמרתי, אם כן, אני אפרסם. אז הוא אמר לי, תדע שאתה נכנס לריב רציני עם צה"ל. אמרתי, צה"ל זה אני בדיוק כמוך, אולי יותר. פרסמתי. פרצה שערורייה נוראה, הרמטכ"ל נתן הוראה, אסור להכניס את גיליונות העולם הזה לאיזשהו מחנה צבאי בארץ. צה"ל ביטל את הזמנת העולם הזה שקונה כל שבוע כך וכך מאות עותקים. ונכנסתי לסכסוך עם צה"ל שנמשך הרבה עשרות שנים. לא חשוב שהעולם הזה היה העיתון הכי קרוא בצה"ל ושהעיתון היה מצוי בכל מחנות צה"ל, חיילים פשוט הביאו אותו. זו הייתה התחלת המלחמה האמיתית ביני ובין הממסד. התחיל עם צה"ל, אחר כך הממשלה כולה ביטלה את כל ההזמנות של העולם הזה, את כל המודעות בעולם הזה. זה הייתה מקור הכנסה רציני, המודעות הממשלתיות. וזהו, והעולם הזה היה במצב מלחמה עם הממסד. מה זה הממסד? כל הממשלה על כל מחלקותיה. הסוכנות היהודית על כל מחלקותיו. ההסתדרות שהייתה אז כוח אדיר בארץ, המעביד, המעסיק הכי גדול בארץ בהרבה, ועוד כל מיני דברים, כל מי שרצה הלוואה מהממשלה, וכל אחד רצה, מי יכול להתקיים בלי זה? אז פנחס ספיר אמר, כן, אבל אתם לא תפרסמו בעולם הזה. העולם הזה נשאר למעשה בלי כל מודעות. אני חושב שעד שנות מ-1950 עד 1900, עד מלחמת ששת הימים כמעט, עד אמצע שנות ה-60, לא היה בעולם הזה אינץ' אחד של מודעה ממשלתית. דבר שהקשה עוד יותר על המצב הכלכלי הבעייתי שלנו ממילא.